אנחנו נמצאים כעת בעיצומה של תקופה קשה ומורכבת, ביחס למגזר החרדי הקדוש, הנפלא, החשוב והמורכב הזה. מצבא בצבע אחד של הסתה קשה וכואבת. סיפורי הגבורה של לוחמים חרדים נדחקים לשוליים ונסתרים מהאתוס הישראלי כמו בכוונת מכוון. התופעה הזאת כואבת שבעתיים נוכח הידיעה הברורה שדווקא החיילים הגיבורים הללו נאלצו להתמודד כל חייהם לא רק מול חזית האויב, אלא גם מול שתי חזיתות מבית. הקהילה שלא תמיד ראתה בעין יפה את הלוחמים שחוזרים לבתיהם במדי צהל, והחברה החילונית שראתה בהם משתמטים. ולמרות החזיתות הקשות והמורכבות הללו, הלוחמים האלה לא ויתרו, והמשיכו לשרת את עמם בכל דרך אפשרית, דרך אוהלה של תורה וחזית הלחימה מול האויבים שבחוץ. ואילו אני עומדת כאן ביניכם, ביום הקדוש הזה ובמקום הקדוש הזה, יהודיה בת יהודיה, ואני אומרת תודה. תודה למגזר החרדי על כל גווניו. תודה ללוחמים החרדים שקיפחו את חייהם למען עם ישראל. תודה ללוחמים החרדים שמשרתים בגבורה גם בימים אפלים אלה, בהם הקהילה שלהם נאלצת לספוג קיתונות של הסתה ותיעוב. תודה לחרדים הרבים שעושים לכולנו שיעור בעזרה לזולת, בגמילות חסדים, התנדבות וסיוע בכל תחום אפשרי בחיים. ותודה ענקית שלא נאמרת מספיק לתלמידי החכמים שהוגים בתורה יומם ולילה ובכך משמרים את נצח ישראל. אתם כיפת הברזל הרוחנית שלנו. אתם הנר הדולק של העם היהודי, וכל דף גמרא, כל פסוק, כל מילה מהתורה הקדושה שאתם משננים ביראה ובמסירות נפש, משנים את העולמות העליונים ושומרים עלינו כאן למטה. אתם לא עול, אתם לא פרזיטים, אתם לא טפילים, אתם לא ברירת המחדל של החברה הישראלית. אתם עמוד האש, אתם ענני הכבוד, אתם הכתר על ראשנו. ובשם ממשלת ישראל אני רוצה להביע את תודתי העמוקה אליכם על החסד, התרומה, האמונה והמסירות בכל תחום אפשרי. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.